אריאלה מתכוננת לארוחת הערב שלה. ביראת כבוד היא מוציאה משקית הניילון את העגבניה. היום היא החליטה לפנק את עצמה בפרוסת עגבניה נוספת. זה לא דבר של מה בכך. אריאלה היא חולת כליות ומטופלת בדיאליזה. פרוסת עגבניה אחת מיותרת יכולה לגרום לגופה נזק חמור. אם אני אופה את זה לך 2 פרוסות. זהו. כן. כך אפשר לגמור אותך פרק. אחר יש דיאליזה. ינקה. אריאלה היא אחת מ-5,500 חולי כליות בישראל המטופלים בדיאליזה. למי שאינו מכיר את המחלה, קשה להסביר מהי משמעות הדבר עבור החולים. דברים שעבור אנשים בריאים הם טריוויאליים, עבור מטופלי דיאליזה הם טאבו. כמו למשל, סתם לעבור ליד חנות ירקות ולקנות כמה דברים הביתה. זה חבל על הזמן, זה מדהים. אני מתגעגעת לגעת בתות, לאכול בננה. אבל, סלח לי, אחרי זה התאבדות, זה מיון. ישר מיון. וגם עגבנייה ותפוח אדמה בכלל. זה ברמה שלו כרעל, זה כמו בננה. אותו דבר. לקראת יום הכליה העולמי מתפרסמים בישראל נתונים מדאיגים המעידים על החמרה בתחלואת כליות בשנים האחרונות. ב5 השנים האחרונות יש עלייה של 50% במספר החולים הממתינים להשתלת כליה. במקביל ירידה של 25% במספר תרומות הכליה. המשמעות עבור חולי הכליה היא שהתקווה לחזור לחיים נורמליים הולכת ומתרחקת. 1,000 מהם ימותו עד סוף השנה. עבור מי שמטופל בדיאליזה אפשר לומר בפשטות שהוא חי בעצם יום כן ויום לא. 4 פעמים בשבוע, 18 שעות שבועיות, תעשו את החישוב כמה זה בחודש, זה המשרה שלי כאן בבית חולים קפלן. כשכך נראים החיים, קשה למצוא הרבה נקודות אור להיאחז בהן. אני גרוש עם 2 בנים נהדרים, בן וגור, שהם נותנים לי את ההמשך לחיות. אני מאוד אתה רוצה שנפסיק רגע? אני מאוד קשור אליהם, וזה התקווה לחיים אצלי, הילדים האלה. 1 מכל 10 ישראלים ייפגע במהלך חייו במחלת כליות. זה מתחיל בדרך כלל בסוכרת או בלחץ דם גבוה. היעדר בקרה וטיפול בתופעות האלה עלולים לגרום לפגיעה בכליות. מכאן ועד לדיאליזה זה רק עניין של זמן. אני חושבת שתמיד יש מקום לשיפור, בוודאי שיש מקום לשפר את המודעות בקרב האוכלוסייה הכללית וגם בקרב רופאי המשפחה על החשיבות של מעקב אחרי תפקודי כליה והופעת חלבון בשתן או כל גורם אחר. אין היום מספיק, בוא נאמר, בקרה וחשיפה של כל האנשים הללו שצריכים להגיע למעקב, לאו דווקא לנפרולוגים, אבל לפחות שיהיה מעקב רציף. בוודאי שזה לוקה בחסר ובהחלט יש מקום לשפר. כשכבר מגיעים לשלב הדיאליזה, הכיוון הוא אחד בלבד, או השתלה או מוות. בדרך לשם מאבדים בהדרגה את הפרנסה ולפעמים גם את הכבוד. בשנה הראשונה בדיאליזה אני מכסה את הפנים. שלא יראו אותי, שלא יגלו אותי, שלא ידעו שאני עושה דיאליזות. הכל היה בשקט, לא, אני לא יכולה, כל הזמן החשתי, כל הזמן. בושה שאין לי כסף לקנות לנכד, או לנכדה בגד, מתנה ליום הולדת. אבל זוהי אינה גזירת גורל. ניתן היום לטפל במחלות כליות כרוניות. זאת על ידי אבחון מוקדם ומתן טיפול מונע בשלבים המוקדמים של המחלה. ניהול נכון של המחלה יכול להציל חיים. ואני חושב שהנושא שמצריך יותר מודעות זה שדווקא של ציבור האוכלוסייה להגיע לרופאים. אנשים שהם בסיכון, וחשוב לנו רגע להבהיר את העניין הזה, שצריכים ללכת ולהיבדק יותר מאחרים,
זה כאלה שהם עם רקע של מחלות כליה במשפחה, סכרת או יתר לחץ דם, או אנשים מעשנים מעל גיל 50 שיש איזשהו קשר די קיים בעניין הזה. צריך לשים לב לכמה פרמטרים, א', תפקודי כליות, אם תקינים או לא תקינים, ואם הם לא תקינים אז צריך לבקש מרופא המשפחה לפנות לנפרולוג, לראות את בדיקות השתן שמאוד חשובות, כן? בעצם זה סימני האזהרה הראשונים, הבדיקות הדם. בדיקות דם לא תקינות, חייבים לפנות לנפרולוג. אני חושב שהמסר פה הוא ברור.